אז שוב שלום לכולם. הרבה זמן לא נפגשנו בגלל הקורולה. והאמת שהקורולה זה באמת מגיפה נוראית, אבל לי באופן אישי זה היה ממש ממש טוב. כי מה נשאר לעשות בזמן הקורולה? לחשוב ולפתח רעיונות וכל מיני דברים כאלה, וזה ממש היה ממש פורה מאוד מבחינתי כאילו. ואני יש לי הרבה תקוות בדבר הזה. וזו הזדמנות גדולה, ככה אני רואה את זה. עכשיו, אנחנו בעצם פה מציינים יום הולדת ליפעת. ו-60 גם, שזה מספר עגול ויפה, כאילו בול באמצע. וזו ההזדמנות בשבילי לחשוב על היום הולדת שלה ועליה. ומתוך זה נולד לי הסטארט-אפ הבא, שאני מאוד מאוד מאמין בו. אני כבר כמה חודשים מושקע בו, וחוץ מדבר אחד, הוא ממש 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 מצליח, ממש. קוראים לו LVL, LVL, ואני תכף אסביר מה זה. אבל קודם כל, ההשראה שלי לסטארט-אפ הזה היה יפעת. כי יפעת עשתה דיאטה מאוד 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 חזקה, ומאוד מאוד הצליחה, ומאוד מאוד התמידה. וברוך השם נראית חתיכה פצצה, וזה דבר מאוד יפה לקראת גיל 60, אבל אני יכולתי ללכת לשאול אותה מה עשית וזה, אבל זה לא יתרג אותי מספיק. ואני, אם אני לא מותרג, אז זה לא זה. אז אני ישבתי וחשבתי, כי בקורולה היה הרבה זמן, ואני אמרתי, איך אני עושה מהדבר הזה דיאטה חזקה ומוצלחת. אז אני אמרתי, בוא נבנה ונבין מה הבעיה שיש לאנשים בדיאטה. אז קודם כל, אנשים לא אוהבים בדיאטה שלא אוכלים. זה דבר ראשון, שקשה להם מאוד עם זה. דבר שני, זה אנשים, בדיאטה יש לך רשימות. זה אתה יכול, זה אתה לא יכול, והיום בתפריט יש ככה, ומחר חסה, ואז ביום שלישי עוד פעם חסה, ואז שועית, כל מיני דברים שבמסכת ברכות מברכים עליהם בורא מיני עשבים ולא אוכל. אבל זה דיאטה, ואנשים לא אוהבים את זה, ומי שלא שולט בקריאה כל כך טוב, וזה בעיה. הכל רשימות, רשימות, וזה מותר לי, וזה אסור לי, לא טוב. דבר נוסף, זה כל המחקרים שאני ממליץ עליהם, מראים שהשמחת חיים של הבן אדם היא מרכיב קריטי. הייתי אומר אפילו הכרחי, זה השמחת חיים. ואם אין אוכל, אין שמחת חיים. אז חייבים למצוא שיטה, לעשות דיאטה, שיש בה גם שמחת חיים. אחרת זה מפספס את המטרה. אתה תהיה רזה ועצוב, אז מה עשינו בזה? לכן אני קמתי עם השיטה החדשה שחלקם אולי, כי שמועות על העניין הזה זלגו כבר. שקוראים לה LVL. זה, במקור זה נועד להזכיר את ה-NLP, שמאוד מצליח לאחרים, אבל זה לא התחרז כל כך, וזה, מה זה LVL? זה שיטה שהרציונל שלה בנוי ככה, שיש שבוע ככה ושבוע ככה, ושבוע ככה ושבוע ככה, ושבוע ככה ושבוע ככה. השבוע זה, השבוע הראשון זה L, זה ב-L זה באנגלית, אבל הרעיון הוא בעברית, שזה שבוע של לשחרר. מה זאת אומרת? בשבוע הזה שאתה מתחיל, הדבר המרכזי זה לא להיות עצוב ולא להתעסק ברשימות של מזון, ולא לחשוב מה אסור לך לאכול. אתה משחרר מהמשטר ואוכל מה שאתה רוצה, כמה שאתה רוצה, והעיקר שתהיה שמח. זו המטרה של השבוע הראשון. כי בלי כוחות אי אפשר לעשות דיאטה. אז מה עשינו בזה? אז זה שבוע ראשון. יש לי גם המלצות לתפריט לשבוע הראשון. לא כל הדיאטן, לא כל האלה שעוסקים בדיאטה מסכימים או כל כך מתלהבים עם ההמלצות האלה שלי, אבל אני, אם הייתי הולך בזרם, נגד התלם, אז לא הייתי מצליח כמו שאני הצלחתי בחיים, ברוך השם, אז אני עושה את הדבר שלי, ומי שלא מתאים לו, שלא יעשה, שלא ישלם. איפה הייתי? אז זה השבוע הראשון. אחרי זה, הווה זה בשביל, כמו בעברית, LVL. אחרי שבוע של לשחרר, בא שבוע יותר קשה קצת, וזה שבוע של להרפות.
כי אם אתה כל הזמן במשטר, כל הזמן במשטר, ככה ככה מחזיק את עצמך, והרשימות, ומה מותר, וסוכר, וזה, וזה, אתה תהיה עצוב. אתה תשמין. מה עושים כשעצובים? הולכים למקרר ואוכלים טונה גלידה, או סטייק, או גם וגם, אם זה פרווה. לכן, השבוע השני הוא אולי אפילו יותר חשוב מהשבוע הראשון. וזה שבוע של להרפות. את כל המתח שצברנו בשבוע של לשחרר, אנחנו מרפים בשבוע של להרפות. עכשיו, היופי של השיטה זה לא כמו כל מיני, יש ניקוי רעלנים, שיטה כזאת. ואז שבוע אחד אתה מנקה רעלנים, ואז עוד שבוע מנקה רעלנים, ועוד שבוע מנקה רעלנים, ומה? ולאן זה מוביל? מה יש בקצה? רעל. אני אומר, לא. כל מה שאתה צריך לדעת בשביל הדיאטה שלי, בשביל LVL, זה שבועיים. לזכור שבועיים, לא יותר. שבוע אחד לשחרר, שבוע להרפות. וזה חוזר חלימה. עוד פעם ועוד פעם, לשחרר ולהרפות. עכשיו, כל היתרונות שיש בדיאטה, יש בדיאטה שלי. א', אתה לא צריך לחשוב מה מותר לך ולאכול, כי מותר לך הכל. דבר שני, אין התעסקות עם רשומות של מזון. זה לא עובד ככה. כי אתה יכול לאכול מה שאתה רוצה. הדבר השלישי, זה שאנשים שמחים בדיאטה הזו. אנשים מאושרים. ולכן, זה בעיניי מפתח להצלחה. ופה אני תולה הרבה מאוד תקוות. שאם אני אמצא כמה ממליצים שיצליחו, זה יהיה ממש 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 פנטסטי. יש חיסרון אחד, אני אגיד בסוף, בשיטה הזאת, שהיא לא מתאימה לכל אחד בגלל זה, אבל זה. אז יפעת, אני רציתי לאחל לך שמחה גדולה ביום הולדת 60, ושאת כזאת אחות נפלאה, ואימא מופלאה, וסבתא מופלאה, ובת כל כך טובה לאבא ואימא, ובאמת, מה... אני רק מאחל לך שתמשיכי לשמוח ולצמוח ולשמוח. ואם את בוחרת בשיטה של הדיאטה שלך, אז בסדר, אני מכבד את זה. אבל אם תרצי משהו קצת יותר בסבבה, אז אני מציע לך את LVL. באמת, באהבה. עכשיו, אני לא ממליץ לכל אחד לעשות זה, אני ניסיתי את זה על עצמי. ופה גם בא קצת לידי ביטוי החולשה של הדיאטה, אני הוספתי 12 קילו על פני תקופה של 3 חודשים. אבל זה לא אומר שאי אפשר, זה רק בתקופת הבטא, הערצה. יכול להיות שאחרי זה אני אצליח. אז זה כרגע החולשה היחידה בדיאטה הזאת שלא כל כך יורדים במשקל. גם ג'ורג'ט ניסתה את השיטה הזאת והיא איתי בעניין הזה וגם היא קצת העלתה. אבל חוץ מזה, אין על זה, אני ממליץ לכולם, אז... לכולם מזל טוב וקורונה שמח. מואה.